אני הדירה. מבקש מקלט מאריתריה, כבר 14 וחצי שנה פה. קוראים לי אסתר, אני מאריתריה. אני שרה בת 19, אני גר בתל אביב. אני ילד בן 18, כאילו נער בן 18 שמנסה לבנות את החיים שלו. באריתריה היו לוקחים לצבא ילדים בן 12-13. הייתי חייב להציל את החיים שלי. כמה בדואים לוקחים אותנו. לא נותנים לך לאכול, לא נותנים לך לשתות. דלק ומים מערבבים כדי שאנחנו לא נשתה הרבה, וחלק מזה מתו. היו חמולות באים, רוצחים, מונצים, לא אכפת להם. רוצים לראות פרטי גוף שלך. אם אתה אמרת לא, יש פלסטיקים מטפטפים על הגוף שלך. אתה בוכה, זה משחק שלהם. הם סוהיקים. והיינו 80 במשהו אנשים. מתוכם שרדנו 19 אנשים. מתי שאני הגעתי לישראל, זרקים אותנו פה בלבניסקי. אני לא מכיר לאן אני הולך, גם אני לא יודע שום דבר הזה. לא ידעתי מה זה, גם המעמד שנתנו לי. חשבתי שבאמת קיבלו אותי. כילד, אתה חושב שאתה כאילו אותו דבר כמו כולם. חשבתי שאני יכול כאילו ללכת לצבא, לקנות רכב, לקנות בית, להקים משפחה פה. מי אתה בכלל? תלך, תוצא, יאללה, נו. קושי, המסריח, תלך לאפריקה. לכו מפה, המסריח, שחורים. אתם כמו, נגיד, אומרים כמו ג'וקי, לפעמים אומרים לך. שומעים את המילים האלה, זה מילים מאוד גזעניות וזה. וזה הפוגע ממש בהתחלה. לא רואים אותנו כמו בן אדם בכלל. והם אומרים לי מסתנן, ואני מבקש מקלט. מבקשי מקלט, לא יכולים לעבוד בעבודות מסוימות. אתה רק יכול כאילו לעבוד כמנקה, נראה לי, כעובד בניין, כעובד סיעודי, דברים כאלה. לעבוד אסור לי, להשכיר דירה אסור לי, להוציא ביטוח בריאות אסור לי, לעשות רישיון אסור לי. אפילו להוציא כרטיס מעדון של סופר, אני לא יכול. אני מבקשת שיתייחסו אלינו כמו כולם, כי אנחנו לא שונים מאף אחד. אני בדיוק כמוכם, זה לא משנה מאיפה אני באתי ואיזה צבע עור יש לי. אני רוצה להמשיך לחיות פה בכבוד.